להתחיל במשחק המונגס לייב, בלעדי רק עבורכם צופה ביגי, בואו נסביר רגע למי שלא מכיר את המשחק, הסבר של דקה על המונגס. והמונגס יש שתי קבוצות. חברי הצוות, קרומייט, של ספינת החלל ומתחזים עם פוסטרס. התפקיד של חברי הצוות הוא להשלים את כל המטלות מסביב למפה, התפקיד של האימפוסטר הוא לעצור אותם מלעשות את זה. המשימות של חברי הצוות ממוקמות בצד העליון השמאלי של המסך, והמפה של המשחק ממוקמת בצד העליון הימני של המסך. ברגע שחברי הצוות ישלימו את כל המשימות שלהם, הם מנצחים. שיטה נוספת לניצחון של חברי הצוות היא על ידי העפת האימפוסטר מחוץ למשחק במהלך זמן דיון. דיון מתרחש כל פעם שהתגלתה גופה של חבר צוות או כשלוחצים על כפתור דיון החירום במרכז המפה. במהלך הדיון כולם מנהלים שיחה ואז מצביעים למי שהם חושבים שהוא האימפוסטר. בסיום הדיון השחקן עם הכי הרבה קולות יעוף מהמשחק. אז איך האימפוסטר יכול לנצח? או על ידי חיסול אנשי הצוות, אחד אחרי השני, מבלי שיגלו אותו, או על ידי חבלה של הספינת חלל. אם לא יטפלו בה בזמן, חברי הצוות יפסידו. אבל אל תדאגו, לאימפוסטר יש כל מיני צ'יטים כדי להצליח, כמו פתחים מיוחדים במפה שמעבירים אותו ממקום למקום, או ניטרול מערכות שיעזרו לו לבצע חיסולים בשקט. אז בואו נתחיל לשחק, המונגס לייב!